היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. היום יש לי בשבילכם חמשת הדברים הכי יקרים. בואו נתחיל. מספר 1. כשאומרים לכם סדרה הכי יקרה, על מה אתם חושבים? אולי משחקי הכס? עם כל הסצנות המסובכות? או אולי סדרה אחרת? לא משנה על מה חשבתם, מה שבטוח לא העליתם על דעתכם, שזו הסדרה חברים. למרות שזוהי הסדרה די פשוטה, בלי אפקטים וסצנות מסובכות, רק העונה העשירית עלתה 180 מיליון דולר. אתם שואלים לאן נעלם הכסף? הכסף שולם לשחקנים, שהפופולריות שלהם הייתה בשמיים באותה תקופה. ואם בעונות הראשונות הם קיבלו על כל פרק כ-20 אלף דולר, אז בעונות האחרונות הסכום כבר עמד על כמיליון דולר. מספר 2. הבית הכי יקר נמצא בהודו ושייך למוקש אמבני, בן אדם הכי עשיר בהודו. הבית שמונה 28 קומות, בגובה של כ-173 מטרים, אין ספור חדרי שינה ואמבטיות, 9 מעליות, חנייה ל-138 רכבים, תיאטרון, ספא, חדר כושר, מספר בריכות וג'קוזי, ואפילו עולם נשפים. מספר 3. כולנו רוצים את האייפון הכי חדש והכי מגניב, אבל מה עם האייפון הכי יקר? בטח עכשיו תגידו שהאייפון הכי יקר זה גם האייפון הכי חדש. אבל לא, האייפון הכי יקר הוא אייפון בלק דיימונד. אייפון 5 מצופה בזהב ויהלומים שחורים, והוא מאורך בכ-10 מיליון דולר. אז מה אתם אומרים, רוצים אחד כזה? מספר 4. רוצים אופניים מגניבים? עזבו אתכם מאופניים חשמליים או אופני פעלולים. קבלו את האופניים הכי יקרים בעולם. אופניים מצופים בזהב 24 קראט ומשובצים ביהלומים. מה אתם אומרים, רוצים כאלו? תצטרכו להתפרד מ-350 אלף דולר כדי לקבל אותם. אגב, ההמלצה שלי, אל תשאירו אותם בחצר. לא משנה עד כמה המנעול שלכם חזק. מספר 5. מי רוצה המבורגר? מה אתם חושבים, כמה עולה המבורגר הכי יקר בעולם? אז התשובה הנכונה היא 5,000 דולר, ואפשר לטעום אותו בלס וגאס, בארצות הברית. מי שהיה בלס וגאס יודע שהכל שם ממש יקר, אבל 5,000 דולר על המבורגר נשמע מגוחך, נכון? מסתבר שיש אנשים שמוכנים לשלם סכום כזה בשביל המבורגר. הרי הוא מכיל בתוכו סוגי בשר ותוספות מהמאכלים הכי יקרים בעולם. אם היה לכם מעניין, שימו לייקים ותירשמו לערוץ, ניפגש בסרטון הבא. ביי!